אה, בלה. רגע, עכשיו תסתכלי עליי, לילה. ששש, אתה צורח לי באוזן. נקפה. אה, בלה. נקוף אותו. אה, בלה! שפי, יש פה גורות! לך, תתלמי אותי! אני יותר טוב מעודד! אתה נראה בכלא! אופיר, תחזיק טוב! עודד, להסתכל על זה, על הדרך! רציתי להם שלום, לילה! יו, אני לא מאמינה שעודד נוהג! שפי, אני לא מאמינה! למה? מאיפה הוא יודע לנהוג, הילד? מה, איך הוא מגיע בכלל לדפשה? אבל איפה?